איתנו על הקו דוקטור אורלי לחם קפלן. היי אורלי. היי, ערב טוב דפנה וערב טוב רונה. ערב טוב. מצטרפת אלינו לפינת הגיל היפה כרגיל. מה על האג'נדה היום? היום אנחנו הולכים לדבר על משהו שהזכרנו אותו בהרצאה הראשונה, ברעיון הראשון שנתנו על גיל המעבר, וזה עלייה במשקל. היי, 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 היי. נקודה כואבת מאוד. מאוד, מאוד. עלייה במשקל בגיל המעבר, שזו תופעה די נפוצה באנשים שמגיעים לגיל הזה, לגיל היפה. באופן ממוצע אפשר להגיד שבגיל המעבר מעלים בין 5 ל-8 קילו, והממוצע הוא בין 1 קילו ל-2 קילו בשנה. זאת אומרת, במשך 10 שנים אפשר לעלות די הרבה. אלוהים שמו. כן, יש הרבה פחד מהדבר הזה, אבל העלייה היא איטית, וכל עוד שאנחנו... אבל זה מה שמסוכן, אורלי, לא מרגישים אותה, עוד קילו, עוד קילו, והופ. הופ, מחליפים מהלתחה. כן, מחליפים, אחרי 10 שנים מחליפים אל תחז, לא משנה, זה אופנה שונה. אם הממוצע הוא באמת בין 5 ל-8 קילו, זה עדיין בגדר הנורמל. אבל אם הדבר עובר להיות בלתי שליט, והעלאה במשקל היא הרבה יותר מהירה והרבה יותר מ-8-10 קילו, אז אנחנו צריכים לדאוג. עכשיו, התופעה הזאת היא תופעה שקורית גם בגברים וגם בנשים. זה לא, אין דיסקרימינציה לגבי הסקס של הבן אדם. כשאת אומרת התופעה קורית, זה בגיל הזה לגברים ונשים? בגיל הזה גם לגברים וגם לנשים. אוקיי. בואו נתמקד קודם כל בהתחלה בנשים. אז מה קורה? שתי נשים מכל 3 נשים מתנסות בעלייה במשקל. יש כאלה שהן מבורכות והן לא מעלות במשקל יותר מ1-2 קילו במשך התקופה הזאת. אבל רובן כן. נוסף על העלייה במשקל, קשה גם לשמור על משקל קבוע. זאת אומרת שלא מעלים רק 2-3 קילו ואז נעצרים. העלייה היא ממשיכה וממשיכה, וצריך להתמודד עם זה. לפני גיל המעבר, השומן שגם העלינו, הוא הצטבר באזורים שונים. הוא היה בירכיים, באחוריים, במותניים. המשקל שמעלים בגיל המעבר הוא משקל שמתמקד בעיקר באזור הבטן. פתאום הבטן נעשית עגולה, ושם הוא יושב. שומן מסוכן. זה שומן מאוד מסוכן, בגלל שהוא נמצא מתחת לשרירים, מתחת לשרירי הבטן. הוא עוטף את כל האיברים הפנימיים, וזה שומן שמאוד מאוד קשה לשרוף אותו. כן, מה ההסבר הביולוגי שזה... ההסבר הביולוגי זה בגלל השינויים ההורמונליים שיש בגוף. Okay. ואנחנו יודעים שאצל אנשים ההורמון העיקרי זה האסטרוגן, והוא מתחיל לרדת. האסטרוגן הוא אחראי על הדיסטריביוציה של השומן, או הפיזור של השומן בגוף, וכשהוא יורד, השומן באופן עיקרי מצטבר באזור הבטן משום מה. כמו שאמרנו, לפני הגיל המעבר קל מאוד לשמור על משקל קבוע אם עושים את הדברים הנכונים. לא קשה לרדת במשקל אם אוכלים כמו שצריך ושורפים את כמות הקלוריות הדרושה. אבל אחרי גיל המעבר, בגלל השינויים ההורמונים, בגלל הירידה בהורמון, אז האסטרוגן, יש לנו כמה תופעות לוואי, ואלו הן, יש עלייה בתיאבון, אז אנשים רוצים לאכול יותר, אבל מהצד השני, יש ירידה דרסטית בשריפת האנרגיה, והשומן והמטאבוליזם באופן כללי הוא קטן. בדיוק ככה. ואז מה שקורה, מתפתחת עמידות לאינסולין, שזה כשלעצמו גורם לגוף לאגור יותר שומן, ולא לשרוף קלוריות. עמידות לאינסולין זה דיאביטיס טייפ 2? זה לאו דווקא, בוא נגיד שלפני, או פרי-דיאביטיס וכו' וכו', עדיין יש לנו את אגירת השומן, בגלל שהגוף לא מתמודד כמו שצריך עם השריפה של האנרגיה. שנייה, אבל אני רוצה להבין שנייה מה קורה ככה מבחינה ביוכימית, כלומר את הדיפרנציאל, את השינוי. בן אדם עלה ב10 שנים האלו, נגיד, 10% ממשקלו. מבחינה ביוכימית, הרי זה לא מה שקרה, מבחינה ביוכימית חלו לו שינויים אדירים, יותר מאשר 10%. כמות, לדוגמה, השומן בדם שלו עלתה באופן דרסטי.
השליטה, יכולת השליטה של הכבד ושל הלבלב על רמות הסוכר ירדה באופן דרסטי. אני לא מדבר על הטסטוסטרון אצל גברים שגורם להת... כשיש פחות טסטוסטרון יש פחות ייצור של שרירים ויותר ייצור של שומן. יש, נכון, אמת, אמת. כל מה שאמרת זה נכון. אוקיי. וכל התהליך הביולוגי הזה הוא קורה, והוא קורה באופן טבעי אצל כולם. באופן פשוט מה שאנחנו יכולים להגיד, בוא נגיד שבן אדם היה צורך 1,000 קלוריות ביום כדי לתפקד. כן. לפני גיל המעבר, האלף קלוריות האלה, 700 היו נשרפות, 300 היו מצטברות כשומן לצרכים מסוימים של הגוף, כדי לשרוף אותם בתנאים מסוימים. כן. בגיל המעבר, 1,000 הקלוריות האלו, 300 נשרפות, 700 נכנסות לגוף ומצטברות כשומן. השומן הזה לא כולו ילך וישרף במשך הזמן על התהליכים הרגילים של הגוף, ומה שנשאר, הוא נשאר כשומן, והוא הולך ומצטבר, וכמות השומן הולכת וגדלה. וזה, בצורה פשוטה, זה בדיוק מה שקורה. עכשיו, כמו שאנחנו יודעים, כמו שאנחנו מבינים, הדברים האלה יכולים להיות מסוכנים אם העלייה במשקל היא בלי שליטה. כן. עכשיו, שבנוסף כל השינויים הביולוגיים שאתה הזכרת, רונן, וכל השינויים הפיזיולוגיים, יש גם שינויים נפשיים בגלל המעבר, והשינויים האלה גורמים לשינויים בהרגלי האכילה, בעיקר אצל נשים. ורק מקשים ברשותך על ההתמודדות ועל היכולת להתמיד בתוכנית דיאטה. נכון, אז יש רצון לאכול דברים שהם פחות בריאים, כמו דברים מתוקים, דברים מתוגנים, דברים שאנחנו מגדירים אותם כאוכל תנחומים. כן. וזה באמת קשור במצב הנפשי, לא רק הגופני, הנשים נכנסות לדיפרסיה והן רוצות משהו לנחם אותם, וזה בדיוק מה שהן עושות. כן. ולכן העלייה במשקל הזאת יכולה להביא לבעיות רפואיות, והבעיות הרפואיות שאנחנו מדברים עליהן, בעיות לב, בעיות בלחץ דם, עלייה בקולסטרול, הגברת את הסיכוי לשבץ מוחי, סכרת, עיבוד סידן מהעצמות, עצמות רגישות יותר, והדבר הכי חמור הוא למעשה סרטן שד. יש קשר הדוק בין עלייה במשקל בגיל המעבר ועלייה בסיכון לקבל סרטן שד. אולי זאת הסיבה שבעולם הערבי מה שקראו פעם 1:9 היום הפך להיות 1:6 ומחר זה יהיה גם 1:5. בדיוק ככה. כן. לא ידעתי שהסטטיסטיקה השתנתה עד כדי כך, אני עוד תקועה ב-1:9. לא, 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 העמותה הזאת צריכה לשנות את שמה מ-1:9 ל-1:5 כבר, והרגלי האכילה שרק יידרדרו בעולם המערבי, או כפי שאת אומרת, אורלי, רק הולך ומגביר את הסיכון לסרטן שד, ואנחנו יודעים שסרטן שד גם משפיע על סוגים אחרים של סיכויים לסרטנים אחרים. אז בואו אולי נעשה תפנית אופטימית. אני בטוחה שיש לך כמה עצות פרודוקטיביות של איך יוצאים מה... בדיוק ככה. אז השאלה היא באמת... שנייה, אני רוצה למקד עוד יותר, ברשותך. כן. אישה בגיל 40, הרי היא יודעת שהיא תגיע לגיל 50, סיכויים שלהם מאוד מאוד גדולים. מה היית מציעה לנשים לפני גיל המעבר להתחיל לתכנן באורחות החיים שלהם, כדי לא להגיע למקדם סיכון גבוה כשהן כבר בגיל המעבר? אוקיי. קודם כל זה לשנות את צורת החושיבה. קודם כל לקבל את העובדה שאנחנו הולכים ומזקינים, או הגיל שלנו הולך ונעשה יותר ומתקדם. כן. ולכן צריך, זה כמו לעשות מניעה מאשר לפתור את הבעיה כשהיא מגיעה. עכשיו, כדי למנוע, כמובן צריך לשנות את צורת החיים. בצורת החיים הכי... זה קשה, אבל זה דבר שנעשה בשלבים, וככל שיש לך יותר זמן לפני הבעיה, יש לך יותר אפשרות לתקן ולשנות את הדברים. כן. אז כמובן לשנות את הרגלי האכילה, וכמובן להיות הרבה יותר פעילים. זה שני הדברים הכי חשובים. עכשיו, בואו נראה, אנחנו יודעים שהמשוואה היא משוואה פשוטה. היא לא קלה, אבל היא די פשוטה. להוריד, צריך להוריד את הצריכה של האוכל ולהגביר את השריפה. כן. זה המשוואה. עכשיו, איך עושים את זה? אם מורידים 10-15% מכמות הקלוריות ביום, זה מספיק לשמור על משקל יציב. וכמובן להמשיך בפעילות גופנית מינימלית, כמו הליכה 20 דקות ביום,
או רכיבה על אופניים וכל הדברים. לא משהו יוצא מגדר הרגיל. אם עושים את הדברים האלה, כבר אפשר לשמור על משקל יציב. ככל שמתקרבים לגיל 45, 40 ו-50, צריך גם לשנות את מה אוכלים בדיוק. פחות לאכול מאכלים עם חומרים מעובדים. להוריד קמח לבן, להוריד סוכר לבן, להוריד את כמות השומן באוכל שאנחנו אוכלים. להרבות בירקות. להרבות בירקות, בקמח מלא, בסוכר חום וכולי וכולי. ככל ש... אגן, שאנחנו יותר מתקדמים לגיל 50 ומעבר לזה, אפשר אפילו להוריד את כמות האוכל בכל ארוחה. טוב, אם סיגלנו לעצמנו בגיל 40 כבר רגלים טובים, אז אנחנו רק משפרים אותם. בדיוק ככה. אסור, אם כבר הגעת למצב שאתה קצת מעל הגיל הממוצע, מעל המשקל הממוצע, אני מאוד מבקשת לא לנסות דיאטות מהירות. זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות, מכיוון שהדיאטות האלה הן דיאטות שסוגרות את המטאבוליזם בצורה מוחלטת, ולא רק שלא מורידים משקל בהן, אחרי שמפסיקים אותם, מעלים משקל פי כמה וכמה מלמיז שרצינו לרדת. אני רוצה רגע להיות יותר מפוקחת, ואני חושבת לייצג, איך אני אגיד לך, את המציאות הכואבת שאני מייצגת אותה באופן אישי גם. אז קודם כל אני חושבת שהמעט מעט, במתי מתי מעט של נשים בגיל 40 רואות את גיל 50, לצערי הרב. דבר שני, מה שנקרא, תמיד סוגרים את האורווה אחרי שהסוס ברח, ומתעוררים איזה בוקר אחד עם השמונה קילו האלה, שאת אומרת איפה הייתם. רוב האנשים היו, אבל העבירו אותה, כי אין, כי... גם אולי בגלל השינויים ההורמונליים, אני לפחות חשה שיש איזה גאפ כזה, או מין ריינג' כזה שצריך לסגור אותו. כן, איזשהו קטע כזה שצריך ממש לסגור אותו ולוקח זמן עד שהייתי אומרת, הסימון נופל. אז אני כן חושבת שזה לא שאי אפשר, אבל אני חושבת שאולי מה שלי חסר באופן אישי, מה שנקרא תמיכה. בדיוק, ואנחנו נגיע לזה מכיוון שבמחקרים שנעשו, ודווקא באוסטרליה, כן. במחקרים שנעשו באוסטרליה, וכמו שרונן אמר קודם, העלייה במשקל אצל אנשים שהרגלי האכילה שלהם היו טובים, היא מינימלית לעומת אנשים שהרגלי האכילה שלהם קודם היו לא טובים. זאת אומרת, אלה שכבר התחילו רע, התוצאה הסופית היא הרבה יותר גרועה, אוקיי? אז לכן... כן. בגילים צעירים יותר, צריך להתחיל ולדבר על זה, צריך יותר מודעות, צריך ש... אני לא יודעת, אולי שיהיה יותר פבליסיטי, או בנושא הזה מצד רופאים, מצד אחיות וכו' וכו', להגיד, תיזהרו, הגעתם לגיל כזה, אתם צריכים להתחיל לשים לב. בנוסף לזה מצאו שאנשים שמקבלים ייעוץ מקצועי בתקופה הזאת, ייעוץ אישי ותמיכה אישית מרופאים, מאחיות, באיזו תקופה? במנופוז או לפני? לא, הרבה, גם לפני, בפרימנופאוז, 5 שנים לפני. כן. ייעוץ פסיכולוגי, יועצות בריאות וכו' וכו', הם יותר נוטים לשמור על משקל... מגיעים מוכנים. סליחה? הם מגיעים מוכנים. בדיוק. יש להם משקל יותר יציב, ואפילו אם המשקל שלהם גם בגיל הבלוט וגם מעבר לזה כבר עבר את השליטה הנכונה, התמיכה הפסיכולוגית והייעוץ האישי זה דבר שמאוד עוזר בירידה במשקל. אז הם מאוד מצליחים בזה לעומת נשים אחרות או אנשים אחרים שלא מקבלים את זה. ולכן זה מאוד חשוב. עכשיו, יחד עם כל הדברים האלה, חשוב מאוד להתמיד בפעילות גופנית. ואם אתה עברת את הגיל, את המשקל הממוצע בגיל המעבר, פעילות גופנית ששורפת שומן היא מאוד חשובה. והפעילות הגופנית שאני מדברת עליה זה פעילות שרירים. פעילות שמפעילה את השריר לשרוף אנרגיה, כמו פעילות אירובית, הליכה, רכיבה על אופניים, זה דבר מאוד חשוב. וחוץ מזה שהדבר הזה הוא מאוד טוב, כי זה מחזק את הלב, זה מחזק את העצמות, זה מוריד את לחץ הדם, ודבר נוסף, זה משפר את מצב הרוח. נכון. וזה הדבר שאנחנו רוצים להבהיר, שמצב הרוח בגיל המעבר הוא הדבר מאוד חשוב בלשמור על בריאות גופנית ונפשית. הייתי אומרת שזה מה שמניע את כל התהליך המצב רוח. הוא אפילו יכול לקבוע מה נאכל. בדיוק. והכי טוב לעשות את הפעילויות האלה עם חברים. כן, זה תמיד מוטיבציה.
יש רצון, מורידים במשקל ומרגישים הרבה יותר טוב. הדדית, תגידי, מה עם שחייה? שחייה? בוודאי. שחייה מפעילה את כל הגוף, וזה, ובגלל תמיכת המים, לפעמים זה פחות מהמסה על בן אדם, על המפרקים. לאירובי ולרוץ וכאלה. אבל תמיד יש לי הרגשה שכאילו זה לא, כי זה לא אירובי, אז בכל זאת למה זה טוב, אם זה טוב? מכיוון שאת מפעילה את כל שרירי הגוף, ויש לך תמיכה של המים. הבנתי. יש שריפה של אנרגיה, אבל הגוף לא מרגיש את זה כמו מטלה שאת עושה, כמו ריצה, או כמו הליכה, או כמו הרמת משקולות. גם המפרקים מרגישים את זה פחות, וזה נורא נורא חשוב בגיל המעבר. נכון. בקיצור, כל אחד צריך לבחור את מה שמתאים לו, והעיקר לאהוב את מה שהוא עושה. זה אני מביאה כאן את הפן האישי שלי. לסיכום, אחרי שהארת באלף והחכמנו, הארת לנו את הפינה והחכמנו, מילה לסיכום, הייתי, זה נכון לומר שכמו כל דבר, הגישה צריכה להיות הוליסטית ו... בוודאי. וצעדים קטנים לפני שמתחילים לרוץ, צריך לדעת איך ללכת. אכן כן. אוקיי. אורלי, המון תודה. תודה רבה. לילה טוב, ולהשתמע בפינה הבאה.